רכשתי קרקע לפני קרוב לשבע שנים בראשון לציון, במתחם האלף. רכשתי אותה ב-330 אלף שקל. השווי שלו הוא כנראה באזור ה-900-950. משקעתי כ-650 או 680 אלף שקל בשנת 2013. שילשתי את כספי במהלך שלקח משהו כמו 10 שנים. אני קניתי את הקרקע בסביבות ה-200 אלף שקל. היום היא שווה מעל ל-600 ו-700 אלף שקל. אנחנו השקענו בקרקע בסביבות ה-225 אלף שקל. אנחנו מבינים שהיום זה עולה בסביבות ה-400-450 אלף. למכור את זה כשזה כבר דירה, אחרי כל המיסים, אחרי הכל, אני אגיע לדירה בסדר גודל של עלויות של 1.5 מיליון. חשבנו שזאת ההשקעה הכי טובה, סולידית, לא מתעסקים בזה יותר מדי. האמנו שזה ייתן תשואה טובה לעתיד. תשואות מטורפות יותר מהבנק, יותר מכל השקעה. לאורך שנים, נדל"ן הוכיח את עצמו כמשהו שנמצא רק בעלייה. הם איתנו לאורך כל הדרך, הם נותנים מענה. והיה ליווי שוטף גם של בצד המשפטי. בראש ובראשונה לדעת להתחבר אל המנצחים. המקצועיות של החברה הזאת, אין לי ויכוחים, יש עובדות. לגלות את יתרת הקרקע במקום הבא שהולך להיבנות, זו חוכמה מאוד גדולה. אני ממליצה לכל מי שיכול ויש לו כסף בצד, לשים אותו על החברה הזאת ועל קרקעות. הרווחתי הרבה, ואני גם מאושר מזה. עבורי זה עשה שינוי משמעותי בחיים.